הוא עושה מה לבייב קטן. הוא יודע למכור, הוא יודע למכור. נעקצתי, 34,000 שקל. שבר לי את הגלקסי, גנב לי אייפון וסחירויות. אני אופיר שקורי, בן 26 עוד מעט. במקור אני מדימונה. עברתי למרכז לפני 4 שנים בערך. אני חן אל קיים, יוצרת תוכן ברשתות החברתיות. אני גרה בראשון, במקור מבאר שבע. יצאתי ביום חמישי אחד לשלוותה, הייתה שם הפקה די גדולה, פתאום נכנס לשם אדם עם קביים. עכשיו, אתה רואה בן אדם שזקוק לעזרה, אז אתה עוזר לו, אביא לו לשתות, אתה דואג לו, ובנוסף כאילו הוא בא, קונה אותך, אז אתה מדבר איתו? אז אמרתי לו, כן, אני מחפש דירה עכשיו, וזה... הוא אומר לי גם שהוא מחפש דירה. אמרתי לו, יאללה, מה, אני דווקא מתאים לי שותפים וזה. אז אחר כך אתכן יותר הכרתי, והיא אמרה לי שהיא גם מחפשת שותפים. תוך יום מצאנו דירה, הלכנו אליה שלושתנו, שבוע אחרי עברנו לגור ביחד. ירד, אמר לו, שומע אחי, אתה שם כאילו צ'קים, ואני מקבל מהבנק, אני צריך לקבל מהבנק, אל תדאג, הכל טוב. והוא אומר לי, הצ'קים שלי צריכים להגיע מהבנק, כל יום הוא היה אומר לי, כל יום, אני הולך להביא בבנק, אני הולך להביא מהבנק, הוא אומר לך, אופיר, תשים עכשיו, אל תדאג, מה שאתה שם עכשיו, במשך כל השנה, אתה לא תשלם שכירות, אתה לא תשלם כלום, אני אשים עליך הכל, אני עובד, אני מסודר. בהתחלה סבבה, היינו יושבים הרבה בבית, כולנו. ישיבות. מביאים חברים, באים, מתארחים, כאילו, הוא אומר לך, אני אשטוף, אני נקה, אני אחבס, אני אעשה הכל, מה שאתם רוצים. בדיוק כשהם הגיעו לבניין, זו התקופה שעבדתי רק בוקר, אז הייתי חוזר גם, לא אכפת לי לחזור ב-5-6 בבוקר, ותמיד הייתי נפגש איתם. אני אוהב כאילו את החיים הצעירים, ופתאום באו לי חבר'ה צעירים לבניין, ומעניין, ומחייכים, וסבבה. לאט לאט התחלנו להתחבר. מספר לך סיפורים, אחי, אבא שלו מנתח, אמא שלו מנהלת מחלקה, יש לו אחות עורכת דין. ממש, אני בידה מאוד חברותי, אני מחפש את החברה. אז זה היה לי סבבה. זה אומר לנו הרבה פעמים, לי לא הייתה משפחה. לי לא היה את כל מה שאתם עושים. אני לא הדלקתי חנוכיה, לא היה לי מי להדליק. עכשיו, שאני רואה אתכן פה ואותך פה, אתם כמו האחים שלי הקטנים. וואלה, מרוב שאני אוהב אתכם, אני אפילו רוצה לעשות אתכם קעקוע משותף. וכן, זה מאכזב, זה מאכזב, זה כואב. אתה לא רגיל לחוות את הדברים האלה. נעקצתי, כן. אני יום אחד, אני הולך עם הרד ל... החניתי את האוטו מול כספומט, אמרתי לו, קח, הרד, תוציא לי רגע כסף, אחי. קח את הכל, הכל בסדר. סומך עליך. פה לשם, אחרי כמה פעמים, עוד כמה פעמים, אמרתי לו, קח, אחי, תמשוך לי, משך לי. בהתחלה, הוא היה קצת מלווה ממני. הוא אמר לי, אופיר, יש לך איזה 200-300 להביא לי. אני אחזיר לך, אל תדאג. יום אחד הוא בא אליי, אמרו לי, תשמע דודו, יש לך 400. אמרתי לו, כן, למה לא, אחי? אמרו לי, עוד, אמרו לי, ב-12 אני אחזיר לך, אני צריך לקחת מהשותף שלי בדירה. הוא חייב לי, אני שילמתי החודש את השכירות. ובפעם השנייה הבאה, הוא אומר לי, דודו, יש לך 400? ישר הבאתי לו, אתה יודע, לא חשבתי פעמיים. אמרו לי, אתה יודע, אותו דבר, 12.5 לוקח מאופיר השותף שלי, חייב לי, אני שילמתי את השכירות, אז אתה יודע, זה בינינו. הוא כל יום רק ב-12 הוא יכול להוציא. אמרתי לו, סבבה, אין בעיה, באמת, 12.5, בא, התייצב, הביא את הכסף. את הכסף מאיפה הוא הביא? מהאשראי, שהשותף שלו בדירה. והוא לא יודע כלום, אתה מבין? אופיר לא יודע מה קורה. יום אחד, חן הכין האוכל במטבח, וכל שנייה אני אומר לו, אחי, איפה הכסף? איזה, אבל זה התחלתי להתפוצץ כבר. חייב לי כסף. והרד עושה לו, אל תביך את עצמך, אל תפתח דברים פה בין חברים, בין אחים, אנחנו משפחה, לא הבנתם, אמרתי לו, מה קורה? הוא בא, אומר לך, הבנק שלי צריך להביא לי, יום אחד הוא אומר לך, הבנק שלי חסם אותי, הוא צריך לשחרר לי, אחר כך אתה מבין שהוא בכלל חייב לבנק מאות אלפי שקלים. פתאום הוא אומר, שומעים, דיברתי עם בעל הדירה, סוף שלא צריך לשלם שכירות. אמרתי לו, איפה זה כתוב? הוא אומר לי, אני אומר, לכן אני מול בעל הדירה. אז טוב, אמרתי לו, אבל תקשיב, העברתי לך כסף לפני כמה ימים על השכירות, עכשיו לסוף שנה. הוא אמר לי, כן, מה נעשה, זה הדרישות של הבעל הדירה. אמרתי לו, סבבה. יום אחד אני מקבל טלפון מבעל הדירה, הוא אומר לי, שומעת, איפה הרד? עכשיו אני באה אליכם לדירה. הרד בא, נכנסתי לחדר, שומעת צעקות, איפה הכסף? איפה זה צרכות? בבית, אמרתי, איזה כסף? לא הבנתי, אני כאילו שילמתי. הרד, אופיר שילם, כל אחד שילם, איזה כסף? מתברר שהוא לא שילם בכלל לבעל הדירה לא סוף שנה ולא החודש, הוא לא שילם לו כסף בכלל. כשהייתי ישן באמצע הלילה, הוא היה נכנס לחדר שלי, תמיד הייתי שם את האשראי שלי, כאילו, את הארנק על עדן החלון, היה לוקח לי אותו, יוצא סיבוב, צילם לי את האשראי,
בטח צילם גם את הקוד. סוף חודש אני מקבל תדפיס למייל, את הפירוט אשראי שלי, ושם כבר קיבלתי חום. פתאום אני רואה חיוב של ינגו, 70 שקל פה, 80 שקל שם, עוד ינגו, 90, עוד ינגו, 100 שקל. היה נוסע לי למקומות של מרחק נסיעה, מהצפון לדרום, למרכז, תחנות דלק, עוד 200, עוד 300, כספומטים, 500 שקל, 600 שקל, עוד 600, עוד 700, עוד 500. התקשרתי לבנקאים, רציתי להבין איך אני, איך הוצאתי סכומים כאלה. אני בחיים שלי לא הוצאתי, אני עברתי לדירת שותפים כדי לחסוך. בחיים לא תיארתי שבן אדם כזה, שהוא כביכול החשיב את עצמו אח שלי, בן אדם שאוהב אותי, לעקוץ אותי. בטוטל, נעקצתי מהערת חיון ב-34,000 שקל. בגדול, הכסף שהוא לקח ממני, קרוב ל-10,000 שקל, שבר לי את הגלקסי, כתב לי אייפון וסחירויות. מה שעצוב באמת בכל הסיפור הזה, שבסופו של דבר נשארנו רק אנחנו. אנחנו התמיכה אחת של השנייה, אנחנו חיבקנו אחת השנייה, כשהיא בכתה אני הייתי בשבילה, ותמכנו אחת בשנייה. בחיים לא נעקצתי, אני הרגשתי שבירת לב. אני כרגע לא יכול לסמוך יותר על אף אחד בעולם, על אף אחד. באמת, אם בן אדם אומר לי שבחוץ יום, אני יוצא ובודק. אז הייתי בתחנת משטרה, הראיתי להם את כל ההוכחות שהם ביקשו, את הפירוטים של האשראי, את העוקץ הזה, נתתי להם את השם של הבן אדם. מקבל הודעה מהמשטרה, אחרי שבוע, שבועיים, אופיר, סגרו לך את התיק. וואלה, כן, מבאס, שבמדינה הזאת אתה לא, אף אחד לא באמת עוזר לך במקרים כאלה. אתה מרגיש שנדפק. איפה הרד? אין לי מושג. יש מצב שעכשיו הוא עוקץ עוד מישהו. כאילו, תוך כדי שאנחנו מדברים, הוא עוקץ עוד מישהי או מישהו וחי טוב, איפה הוא נמצא, אין לי מושג. נעלם, בלה אותו האדמה. אשכב. הוא עושה מי לבייב קטן. בוא נגיד שהוא מנצל את הפה שלו כן. לרעה. הוא טיפוס מבריק, אחי, הוא מרשים, הוא מדבר יפה, הוא רהוט, הוא יודע למכור, הוא יודע למכור. הנוכל הישראלי, בקיצור.